ספר רגילים נפגשה כתבתנו ורד יפתחי עם נציגי עמותת יתד הנלחמים את מלחמתם המתמשכת של הילדים בעלי המוגבלויות להשתלב לטובתם ויותר מכך לטובת הילדים הבריאים במסגרות הרגילות. אחת מהן היא אימא של ברכי שלא מעלה על דעתה להעביר למסגרת נפרדת את ביתה. הנה. זה היה ברור לי מכתחילה שהילדה הולכת למקום לחינוך רגיל. די הבנתי מהר שילדים תסמונת דאון שהם מאוד חקיינים גדולים, וזה כל אחד אומר, הם יחכו התנהגות רגילה לעומת בחינוך מיוחד ששמים אותם, הם יחכו התנהגות של ילדים מיוחדים. ודעתי שאני רוצה שהבת שלי תגדל להיות מבוגר עצמאי ככל שיותר. ברכי בת ה5.5 שנולדה עם תסמונת דאון תגדל להיות עצמאית. למעשה היא כבר כזאת. הולכת לבד למכולת לקנות ארטיק, והכי חשוב, היא בגן רגיל עם חברים רגילים. אבל הילדה הזאת לא היה את כל הצ'אנס לכל אלה אילו לאימה שנלחמה ועדיין נלחמת כמו לביאה למענה ומשלמת ממיטב כספה על שילובה בחינוך הרגיל, מה שהמדינה הייתה אמורה לממן, אבל משום מה מתחמקת. זה באמת מלחמה, אבל המלחמה הזאת שווה לי, כי ידעתי שאני רוצה לקבל מהבת שלי משהו אחר. קשה? לפעמים זה קשה, כן. לפעמים זה קשה, כן. העיקר זה, הקושי זה בהתמודדות עם הממסד. סיפור המלחמה של ברכי מתחיל עוד לפני שנולדה. ב-1988 נחקק חוק החינוך המיוחד של זבולון אורלב, ושם כבר נקבע כי יש לשלב ילדים מיוחדים במערכות חינוך רגילות. הכל היה ברור למי שהתקין את החוק, שהחוק הזה אמור לחולל מהפכה ולהתחיל בשילוב של ילדים. משרד החינוך הבין את החוק בדיוק הפוך. מבחינתו, מי שרוצה לשלב את הילד שלו במערכת חינוך רגילה, צריך לשלם את זה מכיסו. וכך במשך יותר מ10 שנים סירב משרד החינוך להעביר כספים לילדים המבקשים בסך הכל את זכותם בחוק. אני מאוד מאוכזב, עשו להם עוול גדול מאוד, וחבל על אותם ילדים שהחמיצו את ההזדמנות ללמוד בחינוך הרגיל. אם אנחנו רוצים להחביא את הילדים האלה, ההפסד הוא כולה שלנו. ברגע שנמצא בחינוך רגיל, רואים אותו, הוא קיים, ולא כמו בחינוך מיוחד שהוא יוצא ב7 בבוקר, חוזר ב5 בערב, אף אחד לא רואה אותו, אף אחד לא מכיר אותו. באיזשהו גיל הוא נוחת בשכונה. מי אתה? מאיפה הגעת בכלל? אבל ברגע שהם רואים אותם כל היום, הם גדלים איתם, הם גם אוהבים אותם. והם לומדים מהם, מקבלים מהם כמו שהם נותנים להם. זה פשוט, זה רווח עצום לכולם, זה לא רק לילד המיוחד, וצריך להבין את זה. אז מי שהיה לו את הכוח להילחם והכסף להוציא מכיסו השתלב, ומי שלא נאלץ להישאר בחינוך המיוחד. וכך העתירה הראשונה של ילדי יתד נגד משרד החינוך לא איחרה להגיע. שבא בג"ץ בשנת 2002 ונתן לו בראש בצורה הכי חדה וברורה, בפסק דין שלא משתמע לשתי פנים, ואמר לו שלא רק שהוא צריך לשלב את הילדים ולממן את השילוב, אלא שהוא גם היה צריך לעשות את זה מלכתחילה. אבל משרד החינוך בשלו ממשיך לעצום עיניים, מתעלם מהחוק, מפסיקת בג"ץ, והכי חמור מהילדים של יתד שנאלצים לעתור שוב לבג"ץ. הפעם תראו איזה אבסורד, כדי לחייב את משרד החינוך ליישם את החוק ולכבד את פסיקת בית המשפט. השאלה מה מבטיח להם שהפעם ייפתחו שערי שמיים. ברור שאם המדינה תחליט להמשיך לצפצף על בג"ץ, אז היא תמשיך לצפצף על בג"ץ. בג"ץ לא יכול להפעיל את המשטרה והצבא נגד משרד החינוך. אבל אנחנו מבינים שאם משרד החינוך ימשיך במהלך הזה, בסופו של דבר הוא יקבל תביעות אזרחיות מההורים על הנזק שנגרם לילדים שלהם. אם משרד החינוך לא ירצה לעשות את זה בטוב, בסופו של דבר הוא יצטרך לשלם פיצויים בהיקפים של מאות מיליוני שקלים, ואולי מיליארדי שקלים. לא להסתיר את ברכי, וממשרד החינוך נמסר בתגובה כי 100 מיליון שקלים, התוספת התקציבית שהמשרד זקוק לה, הועברו לו, ולכן יתאפשר תחילת יישום השילוב כבר בתחילת שנת הלימודים הבאה.